צום תשעה באב מציין את חורבן בית המקדש הראשון והשני והגלות הארוכה שנקפתה על עם ישראל בעקבותיו. קינות רבות המתארות מציאות בלתי נסבלת של רעב, מוות, אלימות נוראית ומחלות נכתבו על התקופה הזאת שנחשבת לאחת הגרועות, אם לא הגרועה ביותר, בתולדות העם היהודי. טוב, יש לנו הרבה מידע מהמקורות הכתובים, גם המקרא, גם התעודות הבבליות ובאינפורמציה אחרת שמוסרות לנו את הרקע ההיסטורי שדי תואם את מה שאנחנו יודעים מהמקרא, שזו תקופה שממלכת יהודה הייתה ממלכה קטנה תחת החסות הבבלית ושהיא מרדה ובסופו של דבר חטפה על זה. אנחנו יכולים לראות למשל בירושלים שהיה מצור, ברובע היהודי יש מגדל של הביצור הישראלי שבו אפשר לראות ממש את ראשי החיצים שהבבלים ירו על הממלכת יהודה והחליל ממלכת יהודה ירו בחזרה, ויש הבדל בין החץ הבבלי לחץ היהודאי. וגם בחפירות בעיר דוד נתגלו שרידים, שכבות שמתוארכות, כלומר ערב החורבן. ברחבי ממלכת יהודה בסוף תקופת הברזל, ערב החורבן של ירושלים, יש לנו עדויות ללא מעט אתרים אחרים שיש לנו בהם שכבת חורבן. בהבדל מחורבן הבית הראשון שמתועד בתנ"ך בפירוט, חורבן הבית השני מתרחש לאחר חתימת התנ"ך, ועליו אנחנו יודעים בעיקר מההיסטוריון יוספוס פלביוס. האם גם כאן המציאות הכתובה תואמת את הממצאים? המקור הזה הוא בין הזמן, הוא מעורב ומעורה, הוא עד ראייה להתרחשויות רבות. הממצא הארכיאולוגי תומך, משלים, מרחיב את מה שאנחנו לומדים מיוספוס. בירושלים תגלה בתים שרופים לפעמים על תושביהם או שרידי תושביהם. אחד הממצאים המרגשים הוא זרוע שנקטעה, שבקרבתה נמצא חנית. בתוך מבנה שחרב בשריפה בשנת 70 לספירה מגלים מטבעות שטבעו המורדים עצמם בירושלים עם כתובות בכתב העברי באזור של הכותל, למרגלות הכותל, התגלה רחוב, ועל גבי הרחוב הזה נתגלו שרידי החורבה של בית המקדש. בגליל יש גם כן עדויות רבות, יוטפת וגמלה. בשניהם נתגלו עדויות למצור, עדויות לחורבן, עדויות ללוחמה. הממצא כאן הוא חד משמעי. אם נלך למצודות המדבר, אז מצדה הדוגמה המפורסמת ביותר, וכנ"ל בהרודיון. בהרודיון יש גם סיפור של מרד בר כוכבא. אז יוספוס מדבר על 1,100,000 הרוגים כתוצאה מן המרד הגדול. מרד בר כוכבא, יש לנו מקור רומי, קסיוס דיו, והוא נותן מספר של 580,000 יהודים שנהרגים בקרבות בלבד. הוא לא מונה אוכלוסייה אזרחית בסוף מרד בר כוכבא. הוא מספר על 985 כפרים או יישובים ו-50 מצודות. והארכיאולוגיה מלמדת אותנו שהמספרים הללו שקסיוס דיו מוסר הם כנראה מימנים. אין שום ספק שרואים בממצא הארכיאולוגי את הדרמטיות של החורבן בממלכת יהודה או בירושלים בידי הבבלים, ואין שום ספק שהחורבן הזה היה חורבן משמעותי וטראומטי שהשאיר חותם לאורך השנים. זה לא לחינם חורבן בית הראשון וחורבן הבית השני הם אירועים שאנחנו נושאים בזיכרון שלנו עד היום.